זה? ביתה של חתולת שפר. אמא, תאהב את זה. חייבת להשוויץ. היי, אמא. הערתי אותך? זה היה רק נמנום חתולי, קיטי. יקירה שלי, מה קורה איתך? יש מתיחות מוצלחות לחלוק עם אמא? כן, למדתי מהטובים ביותר. זרקתי גלידה על הפנים של דאצ'ס. זה בנאלי באמת. מתיחות של מתחילים. תתקשרי אליי כשתעשי משהו מדהים, משהו הופך עולמות, משהו מזעזע, משהו מארץ הפלאות. אבל אמא, אני... כן? אני אשתפר. את מהמשפחה, מובן שכן. ביי.